חדשות הערב. האסון בצ'ילה. Estas dos personas que están graves fueron trasladadas en helicóptero a un lugar cercano que se llama Puerto Natales. דינה פורט וגלילה ביטון נהרגו בתאונת שייט בשמורת טבע. מאבק על חיי שני מטיילים ישראלים שנפצעו קשה. אמא מדהימה, והם שניהם כל כך חיכו לטיול הזה. זה מקום שלא אמור לקרות בו שום דבר. בחירות בצל החקירות. פרטים חדשים על ההחלטה שמאלצת את ראש הממשלה להחזיר יותר ממיליון שקלים שקיבל מבן דודו בעבור ייצוג משפטי. החלטה הזויה, החלטה לא נכונה. אין שום סיבה שראש הממשלה נתניהו לא יוכל להביא תרומות לטובת המשפט שלו. רצח פני הזוג כדורי. עם הדברים שבעזרת השם נאמר, עלינו נשמת בן אהובה חביבה, מרת אמר בת מרים, שם ייקום דמם. תיעוד בלעדי, הדרשה של קרוב המשפחה החשוד ברצח ימים לפני שנעצר. אין לקמות השם, אין לקמות הופיע, אין רצון שקדוש ברוך הוא, יאמר די לצרותינו, במקום נקמת דם עבדיך השפוך. נתיב הכסף לנסראללה. מרגוע כזו. $2,000 بس انت قد ما بدك فيك تحول بديكات كان חדשות כמה קל לעקוף את הסנקציות על חיזבאללה ולהעביר כסף לארגון הטרור בלבנון. وهي بتشتغل مع محور المقاومه كمان. لا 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 ما كتب تحويل الاموال مش بنوك هذا مخدل التستيم. כך זכייניות משרד התחבורה מתחמקות מלפצות על הנזקים שנגרמים בתאונות במהלך מבחני הנהיגה. גירדו את כל החלק האמצעי של האוטובוס מלפני הגלגל הקדמי עד סוף האוטובוס, שהנזק הזה היה ל-11,000 שקל. וגם מהערב סדרת כתבות חדשה, הצבעה ודעה קדומה. יש שבב ערבי ויש שבב יהודי. מה ההבדל בין שבב יהודי ושבב ערבי? שניהם חושבים בצורה פראית ובלי להשקיע מחשבה. כך משפיע השסע הדתי על מערכת הבחירות ב-2019. כשאתה בודק את התוצאות של הבחירות, אתה רואה שמחוץ לתל אביב, מפלגת העבודה לא קיימת. חדשות הערב עם דוריה למפל. שלום לכם, ערב טוב. 44 ימים לבחירות בעיצומה של המערכת והמתנה להכרעת היועץ בעניינו, נתקל היום ראש הממשלה בהחלטה שעלולה להותיר אותו בלי ייצוג משפטי. אבל הוא לא מתכוון לציית לה בקרוב. הוועדה של משרד המבקר קובעת היום שנתניהו יצטרך להחזיר יותר ממיליון שקלים שקיבל מבן דודו בעבור מימון עורכי דינו. אותם עורכי דין, שאגב עובדים כבר חודשים בלי שכר, יעתרו לבג"ץ בדרישה להפוך את ההחלטה שניתנה לדבריהם בלא סמכות ובלא סבירות. תמר אלמוג, פרשניתנו לענייני משפט, שלום. זו מכה קשה מאוד לנתניהו, הוועדה אומרת לו, תממן בעצמך, אתה יכול, וגם תחזיר את הכסף שקיבלת, אבל היא לא אומרת מתי. וכאן הוא יכול לשחק אולי עם הקלפים הגרועים שחילקו לו. ממש כך, והוא מתכוון לשחק עם הקלפים האלו, הוא לא מתכוון להשיב את הכסף בקרוב. נכון שכתוב שהוא צריך להציג את הקבלות, כמה בדיוק הוא קיבל מבן הדוד, והמבקר והיועץ יחליטו מתי הוא ישיב את הכסף, הם יקבעו את לוחות הזמנים, אבל דוריה, היועץ והמבקר הם לא לשכת הוצאה לפועל, והם לא אמורים לקבוע כזה דבר בקרוב, ולכן נתניהו מתכנן להקדים כל החלטה שלהם, ולעתור לבגץ בקרוב ולבקש צו ביניים. במילים אחרות, לבקש הקפאה של המצב, שהוא לא צריך להחזיר את הכסף, זה אומר גם שהוא לא יכול לקבל תרומות, ועד שבגץ יכריע, זה צפוי לקחת חודשים, ועד אז ראש הממשלה לא צריך להחזיר את הכסף. תודה תמר, ועוד פרטים על ההחלטה הדרמטית הזאת, וכל מה שמתלווה לה בכתבה שהכנת. אני אשמח, אדוני המזכיר, אם תדאג ששרים, הרב שאנחנו במערכת בחירות, יועילו לבוא לישיבות הממשלה. זאת לא הייתה הדאגה היחידה של ראש הממשלה היום. ימים לפני הכרעת היועץ בתיקיו, נתניהו מקבל היום שלילי. הוועדה למתן היתרים שליד משרד המבקר לא רק דוחה את בקשתו כי שני מקורביו יסייעו למימון הוצאותיו המשפטיות, אלא גם מבקרת אותו בחריפות. לדוגמה, מהצהרות הון שמגיש המבקש עולה שהוא אדם עמיד. הוא נדרש אפוא להוכיח כי מיצה את יכולותיו למימון עצמי בטרם יפנה לתרומות. ראש הממשלה פנה בבקשה לקבל כ8 מיליוני שקלים סך הכל משני מקורביו, נתן מילקובסקי, בן דודו, וספנסר פרטריג'. שניהם אנשי עסקים כמעט ללא קשר כלכלי לישראל. זאת הבקשה השנייה של נתניהו, הראשונה נדחתה על הסף. ולמרות שמבקר המדינה בעצמו חשב הפעם שיש לכל הפחות לתת לפרקליטי נתניהו להופיע בפני הוועדה, הם אומרים ההחלטה סופית.
כי הרי מותר לפי החוק לקבל מתנות מחברים. אז מעוותים את החוק, חוק אחד לנתניהו, חוק אחד לכל השאר. נראה שמה שמרגיז את חברי הוועדה במיוחד הוא העובדה שראש הממשלה כבר קיבל כ$300,000 מבן הדוד מיליקובסקי, והם דוחים את טענתו שזה היה חוקי לחלוטין. קשה להעלות על הדעת מחשבה לפיה ניתן לקבל כספים בהיקף של מעל מיליון שקלים בלי לעבור שלבים ומדרגות של אישור. ראש הממשלה איננו טירון בתפקידי שר וסגן שר. היועץ מנדלבליט כבר קבע שאת הסכום הזה יצטרך נתניהו להחזיר, אבל הוועדה אומרת לא רק את הכסף, גם חליפות שקיבל מפרטריג' וחיכה מעולה חליפה לראש ממשלה, ומדוע עליו לקבל חליפות במתנה במקום לרכוש אותן לעצמו. אנו סבורים שמן הראוי שהמבקש יחזיר את החליפות לנותנם, ואם כבר עשה שימוש, יהיה עליו להחזיר את שווי החליפות או לשלם את שוויין למטרה ראויה שתיקבע. למקורבים שאמורים לתרום אין כמעט קשר כלכלי לישראל, נטען בבקשה, אבל דווקא מהחלטת הוועדה עולה כי נתניהו פנה אליה בעבר, גם כשביקש וקיבל אישור להלוואה ממיליקובסקי בקשר לשותפות בין השניים בתאגיד בתחום הפלדה. מיליקובסקי גם העיד באחת הפרשות. בשנים הללו הופעלו לחצים כבירים לפתוח נגדי לא פחות מ-15 בדיקות וחקירות. במטרה להפיל אותי מהשלטון. מטעם נתניהו קראו לדברים פייק ניוז, ואמרו שהוא היה בעל מניות כאזרח, ומימש מניותיו שנה אחרי שנבחר לראשות הממשלה, אבל שכבר כעשור אין לו קשר לחברה, ולא יודע מה היו עסקיה, אם הייתה ספקית של תאגיד טיסנקרופ מפרשת הצוללות, או כל דבר אחר. תחילת הבקשה הייתה לא רק בניגוד לעמדת המבקר, אלא עוררה הדים רבים, ושאלה אם לא הלכו רחוק מדי בשלילת זכותו של נתניהו כחשוד. פרקליטיו כבר הצהירו שיפנו לבגעת נגד ההחלטה חסרת התקדים והשרורייתית כלשונם, שפוגעת בזכותו להגנה משפטית שיש לכל חק. אחר כך גם כתבו בתגובה כי ההחלטה לוקה בחוסר סמכות ובחוסר סבירות קיצוני. בליכוד כבר לקחו את זה לכיוון פוליטי. אין שום סיבה שראש ממשלה נתניהו לא יוכל להביא תרומות לטובת המשפט שלו. מה הבעיה? בגלל שזה נתניהו, שוב אני אומרת, יש כאן את השמאל שעושים את הכל כדי להשפיע על היועץ המשפטי לממשלה. כעת פניו של נתניהו לבגץ, שבדרך כלל לא מתערב בהחלטות כאלה, במקרה הזה יש סיכוי. והנה עוד דבר שנתניהו צריך להתמודד איתו, השר בנט מאשים אותו היום שמיד לאחר הבחירות הוא יפעל למימוש תוכנית טראמפ, הקמת מדינה פלסטינית וחלוקה של ירושלים. ראש הממשלה בתגובה מאשים את בנט בהזיה בשל לחץ הבחירות, ובעניין הזה אנחנו איתכם, זאב קם כתבנו בכנסת ומיכאל שמש כתבנו הפוליטי, ותחילה אליך מיכאל, אתה מספר לנו על המסר פייסני, אפשר להגיד, שנתניהו מעביר לבנט בשעות האחרונות. נכון, דוריאן, נתניהו מאוד חושש ממתקפה מימין במהלך הבחירות, לכן הוא מעביר היום מסר ברור מאוד ליושב ראש הימין החדש נפתלי בנט, ואומר לו, אני לא מעוניין במתקפה בתוך הנגמש, מנסה למנוע את המתקפה מאוד חריפה של בנט נגדו היום, ונתניהו מנסה בעצם להעביר את המסר הזה כדי לא לפצל וכדי לא לקרוע את גוש הימין ערב הבחירות. צריך לומר, בשלב הזה, ממה שאני מבין, בנט מוטרד מהאפשרות שנתניהו יבצע נסיגות בעקבות עסקת המאה של טראמפ, ולכן הוא לא מתכוון בשלב הזה להניח לנושא הזה. תודה רבה, מיכאל. ועכשיו אנחנו איתך, כתבנו בכנסת זאב קם, אז אמנם שמענו ממיכאל שבנט מאוד מוטרד, אבל אתה אומר, התפקשש לו, הוא לא התכוון ללכת לנתניהו על הראש. לפחות עד יום חמישי, דוריה, זה לא מה שהיה אמור להיות הקמפיין של הימין חדש. המטרה הייתה בכלל לתקוף את השמאל, את גנץ, את לפיד. הכל השתנה ביום חמישי האחרון, כשהתבשרנו על האיחוד המפתיע בין גנץ לבין לפיד, בין חוסן לישראל לבין יש עתיד. מאותו רגע החליטו בנט ואנשי הימין החדש, הם משנים את הקמפיין. במקום לתקוף את השמאל, תוקפים את נתניהו. הסיבה היא חשש אמיתי שכשיש מאבק ראש בראש בין נתניהו לבין גנץ לפיד, נתניהו שותה מנדטים מכל מפלגות הימין, בראש ובראשונה מהימין החדש, ולכן ברגע האחרון מחליטים בנט ואנשיו לשנות קמפיין, לתקוף את נתניהו כבר עכשיו, להקדים רפואה למכה, כדי למנוע זליגת מנדטים בהמשך מהימין החדש לנתניהו. עוד על המשבר הזה בין נתניהו לבין בנט, בכתבה של מיכאל שמש. על רקע הירידה בסקרים והקרב שהפך להיות ראש בראש נתניהו נגד גנץ, יוצא היום יושב ראש הימין החדש נפתלי בנט לקרב בלימה, שכותרתו נתניהו יחלק את ירושלים. ראש הממשלה נתניהו והנשיא טראמפ מסוכמים
על יציאה לתוכנית להקמת מדינה פלסטינית מיד לאחר הבחירות. הם מתואמים שלא להציג את התוכנית לפני הבחירות על מנת שלא להקשות על נתניהו, אבל ביממה שתיים לאחר הבחירות תוצג התוכנית להקמת מדינה פלסטינית על 90% מהשטח, כולל חלוקת ירושלים. בנט רומז בדבריו כי נתניהו ישאיר את הימין החדש מחוץ לממשלה העתידית ויחבור אל גנץ ולפיד. לפיד וגנץ ייכנסו לממשלה כממשלת שלום לאומית. הדרך היחידה לעצור את זה, זה עם ימין חזק אמיתי. נתניהו הגיב על דברי בנט בביטול. טוב, זה טבעי שהוא לחוץ, הוא קצת התבלבל. כמובן מאליו שהבחירות עושות כל מיני דברים מוזרים למפלגות קטנות, כולל אמירת דברים שהם חסרי שחר. הליכוד דחו את דבריו של בנט ואמרו, דברי בנט קשקוש מוחלט, אין להם שום קשר למציאות. אחרי הבחירות הבטיחו בליכוד, נתניהו יקים ממשלת ימין בראשותו. בנט מדבר באמת שטויות בעניין הזה. ראש הממשלה הוא אחרון שיחלק את ירושלים, ודאי הימין לא יחלק את ירושלים, ודאי הליכוד לא יחלק את ירושלים. הבשורה הטובה לראש הממשלה מגיעה היום מפתיחת מסע הבחירות של יהדות התורה, שמצהירה שוב רק נתניהו. אני לא אצטרף לשום ממשלה שלפיד יהיה בתוכו, שיהיה ברור חד משמעי. ראש הממשלה נהנה מהתלכדות המחנה הלאומי והחרדים סביבו, גם יושב ראש ישראל ביתנו אביגדור ליברמן וגם יושב ראש כולנו משה כחלון תקפו בימים האחרונים את בני גנץ למרות התחזקותו בסקרים. נושאים אחרים בחדשות. גם בשעה זו עדיין לא ברור מה בדיוק גרם לתאונה הקשה שהביאה למותן של שתי ישראליות בטיול בשמורת טבע בצ'ילה. גלילה ביטון, בת 61 מנשר, ודינה פורט, בת 71 מרשפון. באירוע הקשה הזה נפצעו עוד 14 מטיילים ישראלים, לאחר שהסירה ששטו בה באזור מטויר ופופולרי התנגשה בסלע גדול. בבית חולים בדרום צ'ילה עדיין נאבקים על חייהם של שניים מהמטיילים שנפצעו קשה מאוד. בחברה שארגנה את הטיול אומרים שמדובר בשייט שיוצא כמעט בכל יום. מנגד, עדויות מקרב קבוצת המטיילים מדברות על מזג אוויר סוער במיוחד בזמן השייט. מיד נשוחח עם שגריר ישראל בצ'ילה, אבל קודם אלייך, ורד פלמן בחדר המצב של משרד החוץ. כן, דורי, אז בחדר המצב של משרד החוץ וגם בכלל במחלקה לישראלים ובשגרירות ישראל בצ'ילה, בהחלט עובדים במרץ סביב הנושא של אותם פצועים של הקבוצה הזאת. נזכיר, יש עוד 14 פצועים שנפצעו באירוע הזה, מלבד שתי אנשים שנפצעו, גם בני זוגן של אותה אנשים גלילה ודינה נפצעו אף הם, וגם הם מאושפזים בבתי חולים מקומיים. קונסול ישראל בצ'ילה מתעדכן כרגע יחד עם המושלת המקומית בפרטי החקירה, ועוד פרטים על התאונה הקשה הזאת אנחנו מוסיפים בכתבה. זה היה אמור להיות שייט נינוח ופסטורלי בפארק הלאומי המרהיב טורס דל פיינה בדרום צ'ילה. אלא שהסירה שבה שטה קבוצת ישראלים התנגשה בסלע גדול ושתי מטיילות נהרגו. Lamentablemente nosotros en la tarde de hoy recibimos una información de que una embarcación deportiva con 17 personas arriba habría golpeado un banco de arena y perdido el control, lo que generó la proyección de los pasajeros hacia... הייתה תקלה בהיגוי, כפי הנראה, בשל פיסת, אינני יודע אם זה עץ או חומר אחר, שנכנס בגלל הסחף להיגוי של המנוע. הסירה פשוט התרסקה אל הקיר במהירות גבוהה, כל האנשים התלטלו בפנים. למזלנו, אף אחד חוץ מהנהג לא נפל מהאונייה, מהסירה, משום שהמים שם הם מים של לחטוף היפותרמיה בשלוש עד חמש דקות. ההרוגות הן דינה פורט בת 71 מרשפון וגלילה ביטון בת 61 מנשר. הם שניהם כל כך חיכו לטיול הזה, חיכו להגיע לאזור הזה. אני סיפרתי להם כמה שזה מקום יפה, וזה מקום שלא אמור לקרות בו שום דבר, והכי בטוח שיש, ובסופו של דבר זה מה שקורה. בתאונה נפצעו עוד 14 ישראלים, ארבעה מהם במצב קשה והשאר קל. הפצועים פונו לשני בתי חולים באזור. Estas dos personas que están graves fueron trasladadas en helicóptero a un lugar cercano que se llama Puerto Natales. אני יכול להגיד לך על הפצועים שכולם, מהקל ביותר עד הקשה, סובלים בעיקר משברים בחלקים שונים בגוף, ההתנגשות של הסירה, אנשים קיבלו מכות בעיקר בצלעות.
הם יצאו לטיול ביום שני שעבר, תחילה נחתו בארגנטינה ואחר כך הגיעו לצ'ילה. בקבוצה היו 32 מטיילים בני 60 עד 70. בנהר, בתורס דל פיינה, הם התחלקו לשתי סירות שיצאו לשייט כדי לענות מהנוף, אך מזג האוויר כך נראה היה סוער מדי. מזג האוויר היה גשום וקר. אמא שלך היו לה תחושות בטן לא טובות, כי ראתה שהסירה הזאת לא... היא הרגישה לא חייציבה שם על המים. היא הרגישה משהו שם לא טוב, ביקשה להגיע באמצעים אחרים ולא רצה בהתחלה גם לעלות. שכנעו אותה, הצליחה, עלתה בסוף. אנחנו מתחילת האירוע בקשר עם המשפחות ועם הפצועים והמדריך, על מנת לוודא שכולם מקבלים את הטיפול העולם והמהיר והטוב ביותר. חיל הים המקומי השתתף בחילוץ המטיילים שנפגעו, והמשטרה פתחה בחקירת נסיבות התאונה, וגם חברת השייט נחקרת. Es un río que es muy visitado, era una embarcación que estaba autorizada para hacer este viaje y lo hacía permanentemente. בני משפחותיהן של ההרוגות ושל מקצת הפצועים עושים את דרכן לצ'ילה. עדיין לא ברור מתי יוצאו הפצועים להמשך טיפול בישראל ומתי יובאו לקבורה גופותיהן של גלילה ודינה שיצאו לחופשה חלומית וממנה לא שבו. נאמר עכשיו ערב טוב לשגריר ישראל בצ'ילה, אלדד חיית, שלום. שלום, שלום. תודה רבה שאתה מדבר איתנו. בוא תתקן אותנו, עד כמה שידוע לך, איפה עומדים המאמצים להבאת הגופות של דינה וגלילה לישראל? טוב, אנחנו כרגע, הקונסול שלנו נמצא כרגע בשטח, נמצא שם בדרום צ'ילה, והוא מטפל בעברה. אנחנו כמובן נעשה את כל המאמצים בשיתוף עם המשפחות, כדי שזה יהיה כמה שיותר מהר וכמה שפחות קשה. מה אתה מבין שקרה שם? זה מסלול מסוכן? אולי מדובר ברשלנות בכלל? כרגע הנושא עדיין בבדיקה פה על ידי הרשויות הצ'ילניות. ממה שאנחנו יודעים כרגע, הסירה הייתה בשייט במסלול שהוא, לא יודע אם להגיד שגרתי, אבל במסלול מוכר ומוסדר. ומסיבות שכרגע אני עוד לא יודע אותם בוודאות, היא התנגשה בדופן הנהר, וכתוצאה מההתנגשות נפגעו המטיילים הישראלים שהיו על הסירה. ומיד ברגע שזה קרה וברגע שזה נודע, אז החלו מאמצי הפינוי. הגיעו כוחות חילוץ ופינוי של צ'ילה ופינו אותם לפוארטו נטלס, שזאת העיר הקרובה באזור. מה המרחק בין העיר הקרובה לבין מוקד התאונה? זה היה אירוע של כמה שעות, כי היה צריך לפנות אותם גם חלק באופן מוסק וחלק דרך המים. אירוע לא פשוט, זה אזור שהוא אמנם מאוד מתויר, אבל לא כולו עם תקשורת, ולכן זה לקח מספר שעות עד שהם פונו כולם לבית החולים. יודע להגיד לנו משהו לרמת שיתוף הפעולה בין הכוחות שם במקום, הכוחות הצ'יליאנים, לבין משרד החוץ ומי שמטפל בזה מטעם ישראל? אז קודם כל מי שמטפל זה כמובן בארץ מול איזה חדר המצב והמחלקה לישראלים במצוקה, וכאן השגרירות, ואני בקשר ישיר עם מושלת המחוז ועם כל הרשויות ועם מנהלי בתי החולים. אנחנו זוכים פה לשיתוף פעולה מלא ולעזרה וסיוע מאוד מאוד רציניים ומכל הלב. שגריר ישראל בצ'ילה, אלדד חיית, תודה רבה. אין באדמה, ואני רוצה לנצל באמת ההזדמנות כדי למסור תנחומים למשפחת פורט ולמשפחת ביטון. ואנחנו מבטיחים שנעשה ככל שאנחנו יכולים כדי לסייע לטיפול בפצועים ולחזרתם המהירה ארצה. תודה רבה. תודה לך. עכשיו נוחי דנקנר, איש העסקים שהורשע בהרצת מניות והחל לרצות את עונשו באוקטובר האחרון, פונה לנשיא המדינה ומבקש, תמר אלמוג פרשניתנו, חנינה. נכון, דוריה, בעצם יש עכשיו את מתווה שנות ה-70, המתווה שיש הרבה יותר אפשרות לחנינה ביוזמה של נשיא המדינה ושל שרת המשפטים. במסגרת המתווה הזה פונה גם האסיר היום, איש העסקים נוחי דנקנר, בבקשה לחנינה. זאת לא העילה היחידה, יש גם את תרומתו לקהילה ולחברה בעבר.
גם נסיבות נוספות, ונאמר שבדרך כלל הנשיא לא מתערב ולא מקבל בקשות חנינה, שהן נוגעות לדברים שנבדקו בהליך המשפטי, אבל המתווה הזה, בשילוב נסיבות אישיות, יכול להיות שלבקשה הזאת יש סיכוי. תודה רבה. תודה. תמר. כבר שבוע מוחזק במעצר קרוב משפחתם של בני הזוג תמי ויהודה כדורי, בחשד שהיה מעורב ברציחתם. הערב אנחנו מביאים כאן תיעוד מאחת הדרשות האחרונות שהוא נשא בבית הכנסת שבו הוא משמש רב ימים אחדים לפני שנעצר, ובה הוא מדבר על הרצח. יערה שפירה, כתבתנו בירושלים, עם התיעוד הבלעדי. כך פתח החשוד ברצח תמר ויהודה כדורי את הדרשה שנשא רק שבוע לפני מעצרו בידי המשטרה. מדובר בקרוב משפחה של הזוג שנעצר עם אשתו לאחר שהתגלו סתירות בגרסה הראשונית שמסר למשטרה בפרטים מהותיים לחקירה. בהמשך הדרשה מבקש מהקהל מי שהתברר כחשוד להשתתף בתפילות האזכרה לקרוביו הנרצחים. יום של אישי, מורן ועמתי, מישהו אחד, לבואו להשתתף איתנו, תהיה את היום השלושים, מישהו יוכל לעזור לנו, לכבד את המעמד. אשתו של החשוד במעורבות ברצח, החשודה בעצמה בקשירת קשר לביצוע הפשע ובשיבוש מהלכי חקירה, שוחררה היום בהסכמת המשטרה למעצר בית. כמו שאמרנו, מלכתחילה, המעצר היה מיותר. אנחנו סבורים ועדיין מחזיקים באותה דעה שכיוון החקירה הזה הוא פגום. אני סבור שגם החשוד השני שוחרר. בינתיים בעלה בחקירתו מתבקש להסביר מדוע מסר מלכתחילה למשטרה פרטים שגויים על האירועים שבסמיכות לרצח, ומדוע גיבו בני משפחה אחרים את גרסתו. בבתי הכנסת שבהם הוא נושא דרשות, הגיבו בתדהמה על מעצרו. אנחנו כששמענו את זה בטלוויזיה, את כל הסיפור הזה, את כל ה... היה לנו ממש מפליא. הוא לא נראה לאחד שמסוגל להרוג זבוב. זה נראה לי משהו קצת הזוי. בין היתר עדויותיהם של מתפללים הן שהפריחו את הגרסה שמסר החשוד. הוא היה נתן שיעור, כל היה רגיל, לא היה שום דבר מיוחד, שום דבר שיראה על משהו שונה, משהו חריג. הם כולם בהלם, אין אחד שלא בהלם. אף אחד לא מאמין שהוא עשה את זה. אלה כמות השם, אלה כמות הופיעה. רצה שקדוש ברוך הוא, אמר די לצרותינו, במקום נקמד אמר עבדיך שפוך. כפי שפרסמנו כאן, המשטרה בודקת עם אנשים נוספים שיתפו פעולה ברצח בני הזוג כדורי שנדקרו בדירתם. עוד חשודים נחקרו ועדויות נגבו מבני משפחה, חברים ועמיתים לעבודה של תמר ויהודה זכרם לברכה. כרגע מתמקדת החקירה שעל פרטיה הוטל צו איסור פרסום לקרוביהם של הנרצחים. אנחנו ממשיכים בעניין הזה איתך, כתבתנו יערה שפירה, ואת מספרת לנו שעדות החשוד שצפינו בו עכשיו בחקירתו במשטרה סותרת בעצם כמה מהראיות נגדו. נכון, החשוד הזה, קרוב משפחתם של הנרצחים, נעצר לכתחילה בידי המשטרה, מכיוון שהעדות שהוא מסר כחלק מההליך השגרתי של גביית עדויות מבני המשפחה לא התיישבה עם ראיות נוספות שהמשטרה השיגה בינתיים. עכשיו אנחנו יכולים לומר שגם הגרסה שהוא מוסר כעת, שבוע אחרי המעצר שלו, לא מתיישבת עם עוד ממצאים, חלקם לא הוצגו בפניו, שיש בידי המשטרה, שהושגו בין היתר באמצעים טכנולוגיים, ולכן גם הגרסה הנוכחית מחשידה אותו בפרשה הזאת. אם זה דוריה, כרגע באשר למניע למעשה הזה, החוקרים לא מציגים בפניו איזשהו רעיון מגובש. למה הוא רצה לגרום למותם של תמי ויהודה כדורי? זו עדיין שאלה פתוחה. תודה רבה, יערה. בצל העיצומים שהטיל ממשל טראמפ על איראן ובעלות בריתה, בחיזבאללה משיקים מסע לגיוס תרומות שהקלו את המצוקה הכלכלית בתוך ארגונו של נסראללה. כתב התחום הערבי רועי קייס וכשף תחום הערבים סולימן מסוודה ניסו לבדוק עד כמה קל לדלג מעל חרב העיצומים ולהעביר כסף לארגון הטרור. התוצאות מטרידות מאוד. אני
גם השנה בארגונו של נסראללה לא שוכחים להשיק את מסע גיוס התרומות והציוד ללוחמים בחזית. אין תמנה, קראוים מנה, פיהם מנה. בשורה של סרטונים ששודרו גם בערוץ הטלוויזיה של הארגון, מבקש חיזבאללה מתומכיו בלבנון ומחוץ עלה להתגייס למשימה. תחדירוניית אל-קורבה אל אללה סובחנה ותעלה פי דפע אי קרשן. לאנהו סייקעו ביד אללה קבל אן יסל אלי יד אל-מוג'אה. השנה נראה שהקמפיין מקבל חשיבות יתרה בעקבות הקשחת העיצומים של ארצות הברית נגד הפטרון האיראני. On November 5th, all US sanctions against Iran lifted by the nuclear deal will be back in full force. ויש מי שטוען שבחיזבאללה כבר מתחילים להרגיש את נחת הזרוע של אותם עיצומים. وفقا لوسائل اعلام لبنانيه تلقى عناصر حزب الله الشهر الماضي نصف راتب فقط كما اوقفت مساعدات شهريه كانت تدفع لمئات الاسر בדוח של מרכז המידע למודיעין ולטרור שעסק לאחרונה בקמפיין המסיבי נאמר שמי שעומד מאחוריו הוא רשות הסיוע להתנגדות האסלאמית מוסד שחיזבאללה הקים בשנות ה-90 כדי לגייס כספים בצורה מרוכזת هذه المقاومه هي جسم هذا جسم له قلب الشريان الواصل ما بين هذا القلب وهذا الجسد هو هيئة دعم المقاومة الإسلامية جميل هيئة دعم المقاومة الإسلامية هي الشريان الواصل ما بين أهلنا وناسنا والمقاومين ניסינו להבין את המנגנון באמצעות שיחה ללבנון עם אחד מבחירי הגוף חאג' מוניף אשמר שמגייס תרומות מחול בשיחה הצגנו את עצמנו כערבים ישראלים שתומכים בציר ההתנגדות في محظور واحد بس انه يعني تحت السيطره الاسرائيليه مش عارف كيف بدي يعني اخدمك بهتخله اوتو بخير نرتامي بكشتنو اخ بيمشخ مصا بيتارون يثيرتي شو بدك تحول حول بهذا الاسم على المكتب الاو ام تي وبعدين جنابك بتعطيني الرقم اللي رقم التحويل بس وهي هي بتشتغل مع محور المقاومه كمان لا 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 هي شركه عاديه اكيد في بكل انحاء العالم المكتب له ام تي مكتب تحويل الاموال مش بنوك هذا الموضوع كله 2000 دولار بس انت قد ما بدك فيك تحول כשניסינו כביכול להעביר את הסכום לשירות העברת הכספים OMT באחד מסניפיו בלבנון, מספר החשבון של חאג' אשמר לא היה מוכר. כששבנו אליו, הוא כבר לא ממש רצה לשתף פעולה. נחנה מהק, ונחנה חדק, אנת שוב. אולם נראה שכל אחד מחוץ ללבנון יכול להתקשר ולנסות בזהות בדויה לתרום כסף לחיזבאללה באמצעות אותו שירות כספים שקשור לחברת Western Union שבסיסה בארצות הברית. כל מה שהוא צריך הוא שם ומספר חשבון של אחד מאנשי הרשות. אנחנו בירחנו כתיב על עוקובת. לו בנה נביע ביוטנה, לו בנה נביע ביוטנה, لنحافظ على هذه القدرات الصاروخية الموجودة بين يدي المقاومة سنفعل ذلك מלבד העיצומים האמריקנים, המצוקה הכלכלית של חיזבאללה גברה בשנים האחרונות בעקבות לחימתו לצל משטר אסד על אדמת סוריה. צריך לממן 1,800 משפחות, צריך לטפל ב-8,000 פצועים ויש שאלות פנימיות לא פשוטות בתוך לבנון. כבר ב-2006 הגדירה ארצות הברית את רשות הסיוע להתנגדות האסלאמית גורם מרכזי בגיוס כספים למען חיזבאללה, אך גם כיום, למרות העיצומים, אותו גוף מצליח לגייס כספים בלא הפרעה. עכשיו למצב המעורער בהר הבית ובבתי הכלא שבהם שוהים אסירים ביטחוניים. בשירות בתי הסוהר נערכים לתרחישים של תקיפות אנשי סגל, הפרות משמעת, חבלה, בעקבות סדרה של צעדי מחאה שנקטו בכירי חמאס בכלא הישראלי. בד בבד, העימותים בהר הבית מגיעים לנקודת רתיחה, לאחר שהוואקף וממשלת ירדן מחליטים להיות פעילים במאבק הזה. כתבנו רום ליאור, אתה בכלא עופר, מיד נהיה איתך, אבל קודם אלייך, גילי כהן, בעצם יש פה צירוף נסיבות חריג מאוד, ויש גם מי שמזהירים בעניין הזה.
נכון, צירוף הנסיבות הזה מביא בעצם להזהרה של מערכת הביטחון, לאמירה של מערכת הביטחון שכל האירועים האלה יכולים להביא בסופו של דבר למתיחות גם בזירה הפלסטינית, גם בגדה, גם ברצועת עזה, ויש פה באמת כמה דברים שקורים במקביל. גם האיום של אסירי חמאס בבתי הכלא הצבאיים להסלים, לעורר את השטח, גם מתיחות גוברת בהר הבית, ואנחנו יודעים שהר הבית מהווה מוקד להסלמה בכל הגדה, וגם החלטה שבסוף השבוע צפויה כנראה להתממש, קיזוז הכספים לרשות הפלסטינית, זה בנוסף למתיחות הגוברת ברצועת עזה, וכל האירועים האלה מביאים גורם במערכת הביטחון לומר לנו, יש חשש מהסלמה, יש מתיחות בזירה הפלסטינית. היום אגב, במהלך דיון ביטחוני שמקיים ראש הממשלה, מגיע לשם גם הרמטכ"ל, גם מתאם פעולות הממשלה בשטחים, סביר להניח שגם הנושאים הללו עלו במהלך השיחה. תודה רבה גילי ורום. אתה מחוץ לחלה אופר, מנהיגי חמאס הודיעו לשירות בתי הסוהר שמפסיקים לשתף פעולה. אתה מביא פרטים חדשים על הטכנולוגיה של שב"ס שמגבירה את מפלס המתח בקרב האסירים. נכון מאוד, זו טכנולוגיה שהשימוש בה החל לפני מעט יותר משבוע, טכנולוגיה למיסוך טלפונים ניידים. בשירות בתי הסוהר הבינו שיש לא מעט טלפונים ניידים מוברחים בתוך הכלא, שמהם יוצאות הנחיות החוצה, והטכנולוגיה החדשה הזו שמוטמעת עכשיו בשני אגפים בבתי הכלא בדרום, ממסכת את אותם טלפונים ובעצם מונעת את העברת ההוראות הללו. הטכנולוגיה הזאת נכנסת עכשיו לשימוש אחרי עבודת מטה מאוד ארוכה שהחלה לפני כשנתיים ביוזמה של השר לביטחון הפנים גלעד ארדן. עלות המערכת הזאת 22 מיליון שקלים. בשלב הזה, כאמור, היא שולבה בשני אגפים בלבד, אבל הפיילוט שלה צפוי להסתיים בעוד כשלושה חודשים, וכבר עכשיו היא מוכתרת כהצלחה, ולכן הצפי לשימוש בה הוא כמובן להרחיב את השימוש בה ולשלב אותה בבתי כלא בכל הארץ עד תחילת 2021. תודה רבה. על פי כל התחזיות, גם את הממשלה ה-35 ירכיב גבר אשכנזי. דווקא בראש מפלגת העבודה, שבגלגוליה הקודמים ישר רואים באשמה העיקרית באפליית בני עדות המזרח בישראל, עומד בין העדה המרוקנית, אבל כמו שהסקרים מראים, זה לא מושך אליה בוחרים. בסדרת הכתבות שנשדר השבוע בחדשות הערב, יוצא ויקו אטואן בעקבות השסע הדתי שלא עבר מהעולם, כך מתברר, גם ב-2019. הנה הפרק הראשון, תחקיר ירון ביטר. נחליף את העם, את העם עכשיו. באמת אתה חושב שצריך להחליף את העם? חד משמעי. למה? בגלל שהעם הזה הוא יש שבב ערבי ויש שבב יהודי. מה ההבדל בין שבב יהודי ושבב ערבי? שניהם חושבים בצורה פראית ובלי להשקיע מחשבה. חיפה האדומה לפני שבועיים, בחירות לפריימריז של מפלגת העבודה. איזה יופי. אנחנו אמנם ב-2019, ויש שאומרו שהעניין הדתי הוא נחלת העבר, אבל הקולות ששמענו מכמה ממצביעי המפלגה הוכיחו לנו אחרת, ולקחו אותנו 50 ו-60 שנה אחורה. ביבי מכר להם הרואין וקוקאין במשך 20 שנה. איראן, חיזבאללה, חיזבאללה, איראן. אתה אומר הם מכר להם, למי? הם, הכנופיות שבשלטון. הפשע מאורגן שבשלטון, חבר'ה, לא נתבייש. למה נוערים אנשים? לאיזה פוליטיקה נוערים אנשים? זה, אני לא חושבת שזה הולך דרך הראש, זה הולך אצלם דרך הבטן. איפה המצביעים של העבודה? מה קרה לעבודה? האוכלוסייה התחלפה. הוותיקים שהקימו את המדינה כבר מתו. מסתכלים בסדרות טורקיות ונוהגים כמו ארדואן. ארדואן, איך קוראים לו הטורקי? כן, ארדואן. כן. איך זה להיות מזרחי במפלגת העבודה? תשמע, העניין הוא שזה לא איך להיות מזרחי, זה גם ישנם סוגים של מזרחים, אתה מבין כאילו? מריומה, אתה הלך לאחותך. התלווינו לחבר הכנסת יוסי יונה בקרב ההישרדות הפוליטי שלו במפלגת העבודה. יוסי המלך, היום אתה בפנים. יונה, ממייסדי הקשת הדמוקרטית המזרחית, ידע במהלך כל היום שסיכויו להיכנס למקום ריאלי ברשימה נמוכים, מכיוון שעסק בנושאים שמדברים פחות למתפקדים, כמו פרשת ילדי תימן החטופים. כתבו לי שאם לא תפרסם התנצלות, לאחרונה, אם לא תפרסם התנצלות בדף הפייסבוק שלך, שאתה לא תשתף פעולה עם הפעילות הנלוזה הזו של חברת הכנסת נורית קורן,
הרי שאנחנו נפרסם זאת בריש גלי, ונבקש מאנשים שלא לתמוך בך, משהו כזה. חושדים בנו יותר ממועמדים אחרים. אתה תמיד צריך להוכיח, למשל, הרבה פעמים אמרו לי, היה חוג בית למשל, שאלו אותי, ואת קראת שחוב? גם אמילי מואטי, בת ליוצאת טוניס, שמתמודדת בפעם הראשונה במפלגת העבודה, חשה היטב את נחת לשונם של המתפקדים. כשאני קוראת בטוויטר למשל, אנשים שאומרים זאת מירי רגב של השמאל, משהו מתכווץ בי, משום שברור לי למה הם מתכוונים. אחרת הם היו אומרים, את הילד שקט של השמאל, או ביבי נתניהו של השמאל, אבל ברור לי למה הם מתכוונים. וכשזה בא מהמחנה שלי זה כואב שבעתיים. מישהי אמרה לי, כל הבעיות של השמאל התחילו שאתם הגעתם למחנה הזה. יש בי המון חמלה כלפי האנשים האלה. כי אני חושבת שכשאתה גזען ושאתה מתנסה, אתה מפספס המון. איזו נבחרת! איזו נבחרת! מפלגת העבודה, יאמר לזכותה, מתאמצת לשנות את פניה. יש יאמרו שמתאמצת מדי. אצלנו, נשים נבחרות בזכות עצמם, למזרחים נבחרים בזכות עצמם. בראש המפלגה אבי גבאי, ובעשירייה הראשונה איציק שמולי, אמיר פרץ ורויטל סווד, כולם ממוצא מזרחי. ובכל זאת, על פי כל הסקרים, המצביעים המזרחיים לא באים, והמצביעים האשכנזים בורחים. הם חייבים להבין, המצביע המזרחי הוא רציונלי, הוא לא מצביע רק בגלל שתשים לו איזה מישהו מזרחי, אז הוא יגיד יאללה, אני אצביע לו. יש להם בעיה אקוטית מאוד במפלגה הזאת, וזה לקבל את, נקרא לזה, חילופי הדורות, חילופי הזמנים. אחת הבעיות היא כנראה משקעי העבר שמסרבים להתפוגג. גם אחרי בקשת הסליחה ההיסטורית של אהוד ברק. כל אלה שנפגעו, ואנחנו יודעים שנפגעו הרבה אנשים, אנחנו מבקשים מהם סליחה. בני הדור הראשון והשני של העלייה מארצות האסלאם לא קנו את הסליחה. מפלגת העבודה נותרה בעבורם אותה מפאי שאחראית לעוולות שחוו עם עלייתם לארץ. מפלגת העבודה, לאורך ההיסטוריה, לא נחשבת מפלגה שמזרחים הגיעו אליה. מה קרה? שאתה מלכלך אותנו, את הספרדים. יש בין הספרדים גם כן גאונים. בוא נדבר עם אחד. לא למה אתה אשכנזים הזה? מה, אנחנו עם דחוי? אם יש מי ש... עוצר את הסיכוי לעשות מהפך במדינת ישראל, מהפך חברתי, זהו השד הדתי. כשאמיר פרץ הגיע ואמר, אני קברתי את השד הדתי, השד הדתי פתח את הפה ואכל לו את הראש, האשכנזים ברחו לקדימה. אבל מצביעי מפלגת העבודה ומתפקדיה בחרו בו כיושב ראש המפלגה. לא, זו הייתה, הם היו הפלנגות שבאו מדרום ספרד, אני לא קוראים בדיוק את המקום. שבאו להסתנן כגייס חמישי לתוך מדריד, והרסו את הרפובליקה המפוארת. זהו השד הדתי! הוא היריב מספר אחד שלנו! הוא משרתם של ממשלות שמתעמרות באזרחיהם! הסנטימנט של מפלגת העבודה היה, הוא יכול להיות שהוא משתנה, אבל הוא היה מאוד אשכנזי ואנטי-מזרחי. שאהוד ברק, בחגיגות שלו, השאגות בכיכר היו רק לא ש"ס. רק לא ש"ס. זה היה תאוב מי, אנחנו לא רוצים את המפלגה המובהקת ביותר שמזוהה עם מזרחים. גל, אחי הפרוסקילה היום. יתרון או חיסרון במרץ? מה, שהשם שלו בוסקילה? ברור שזה יתרון. למה? כי מרץ נהייתה עם השנים מפלגה כזאת שמתעניינת רק בנשים אשכנזיות. סליחה, אלוהים שיעזור לי. אני! כפרה עליך! ואבי שלנו הוא, זה כאילו סטריאוטיפים, אבל הוא מזרחי, הוא קצין, הוא הומו. מה הוא צריך? מפלגת העבודה לא לבד בסיפור הזה, נמצאות איתה כל מפלגות השמאל בישראל. תשאלו את אבי בוסקילה, שניסה לפלס את דרכו במרץ, ובדרך נאלץ להתמודד עם הדעות הקדומות של המתפקדים. תשמע, היו נקודות במהלך השנה האחרונה, שמצאתי מפגשים שפגעו בי מאוד. תודה רבה. שאלו אותי אם אני רוצה לעשות פנתרים שחורים.
בתוך מרץ. כן. שפנתרים שחורים, תנועה מדהימה. כן, הלוואי והייתה קמה לנו עוד פנתרים שחורים. אבל הם לא היו נחמדים. הם לא היו נחמדים, זה נכון, אבל גם אני לא כזה נחמד. אני אלך להצביע. בהצלחה כפרה עליך. הייתה איזו נקודה שאמרו לי, אבל אתה לא כל כך משלנו. אבל אני מסתכל על בסוף, על הדבר הרחב, על התמונה הרחבה. אני מאמין שמרץ רוצה להשתנות. אבי בוסקילה ואבי דבוש מסדרות, מתמודד נוסף לרשימת מרץ לכנסת, היו בטוחים ביום הפריימריז שהמפלגה שלהם תשפוט אותם רק על פועלם ולא על פי מוצאם. בוודאי שאני רוצה להיות בחמישייה הראשונה. אם זה יקרה, זה נראה בסוף היום. במובן הזה, היותי מסדרות ומזרחי, זה צריך להוסיף ולא להוריד. העניין המזרחי הוא עניין רוחבי, הוא חלק מהזהות שלי, הוא חלק מהחיים שלי, אבל הוא לא... הדבר שמבדל אותי הוא מחבר אותי. אני לפחות הפקעתי את החומה הזאת. איפה יהיה ממוקם אבי בוסקילה ברשימה הזאת? אנחנו מקווים ששתיים, ונסתפק בחמישייה הראשונה. וואו, סתכלו איזה נבחרת. תראו אותם. ערבים, יהודים, נשים, גברים, כולם שמאלנים ושמאלניות. תנו להם כפיים. אבי דבוש סיים במקום העשירי, בוסקילה בשמיני, שניהם במקומות לא ריאליים. נו, יש פה תור? טוב שבאת. מה, איך היענות? שאול המצביעים פה? אתה יוסי יונה, לא? אני יוסי יונה, אכן. אני השכן שלכם מקריית אתא. וואלה, כך בקריית אתא? במקור, אני מקריית אתא. במקור? בוודאי. חזרה למרוץ של יוסי יונה. הגענו איתו לקלפי שבקיבוץ רמת יוחנן. השיח ושפת הגוף של הקיבוצניקים הוותיקים סיפרו את הסיפור כולו. יוסי יונה, שנלחם לפני 20 שנה על חלוקה צודקת של משאבי הקרקע בישראל, הוא לא פחות מסדין אדום בעבורם. אמרת שלום לחבר הכנסת יוסי יונה? הוא לא בא אליי, אז לא אמרתי לו שלום. אז את המעמד, תגיד לשם. אז מה, אני עסוק בעבודה. מה פתאום שיבוא לקיבוצניקים? למה לא? למה שלא יבוא חבר מפלגת העבודה, חבר כנסת? למה שלא יבוא לקיבוצניקים? הוא כך אוהב את הקיבוצניקים. יוסי, לא אוהב? לא. אשמח. הוא אוהב? אולי טעיתי? לא, תשתף אותנו שנזכיר. אתה יכול לעזור? מה אתה חושב? לא. אנחנו בחברה מאוד בעייתית, שתקועה אי שם בשנת 48, עם סטיגמות ועם תפיסת עולם, שיש לה משמעות בכל החברה הישראלית. תודה. תודה. יוסי עוד קיווה לקושש כמה קולות כאן ושמר על איפור. מה שלא עשה חברו מקריית אתא, יורם צברי. סלח לי, אני במפלגת עבודה 25 שנה, אני מכיר את זה. עזוב, זה פוליטיקה קטנה. איש המפלגה שלא חשש להגיד לקיבוצניקים את כל האמת בפנים. יוסי זה אח. אני מבין, כי אני ערבי במקור. אז לכן, כשאתה בודק את התוצאות של הבחירות, אתה רואה שמחוץ לתל אביב, מפלגת העבודה לא קיימת. לא קיימת מחוץ לתל אביב, היא לא קיימת. יוסי יונה, על אף היותו פרלמנטר מוערך, מצא עצמו בסוף היום מחוץ לרשימת מפלגת העבודה לכנסת, אי שם, במקום ה-21. הפרופסור, שבניגוד לחבריו, היה מזוהה קצת יותר מדי עם המזרחיות שלו, חוזר לאקדמיה. גם שם יש לו עדיין מאבקים לנהל. בפרק הבא. אמיר, ביקשת איפור לבן כמה שיותר? נראה לך. תעשי אותי שחור. שחור. אבל זה יפגע בסיכויים שלך בליכוד. נראה לך? הפוך, כפה, אני גאה באוחנה שלי, אמרתי לך. כן, אבל בליכוד מסתבר שזה... בליכוד, אוחנה זה נכס. חובה צפייה. לפני שבועיים שידרנו כאן סדרת כתבות שעסקה ברפורמה ללימודי הנהיגה, בין היתר גם בתופעת תאונות הדרכים שנגרמות בעקבות הבעיה של הבוחנים בטאבלט. מאז הכתבה הצטברו אצלנו עשרות סיפורים על המאמצים של המורים לטפל בנזקי התאונות, כי מתברר
שלא חל עליהן שום כיסוי ביטוחי. הכתבה של אורן אהרוני. בואו נתחיל עם השורה התחתונה. או שבמשרד התחבורה לא מכירים את העובדות, או שאינם רוצים להכיר. אבל משהו מאוד לא טוב קורה במבחני הנהיגה. התאונה הזאת שמצולמת כאן התרחשה בזמן מבחן נהיגה. בכתבה ששידרנו בשבוע שעבר הראינו איך הבוחנים מסתכלים לא מעט על הטאבלט שאמור לנווט אותם במבחן נהיגה במקום על הדרך, וזה מה שקורה. אז טסטר עיניו היו על הטאבלט, התלמידה עלתה עם צידו הימני של הרכב על המדרכה. במשרד התחבורה אמרו לנו בתגובה שהבוחנים לא צריכים להסתכל על הטאבלט ואין יותר תאונות מבעבר. מאז אנחנו מוצפים בפניות של מורים ובוחנים. משרד התחבורה טוען שאתם לא אמורים להסתכל על הטאבלטים בזמן מבחן. הבוחנים מסתכלים על הטאבלט לא פעם. אבל משרד התחבורה אומר שאתם לא צריכים. משרד התחבורה אומר שאנחנו לא צריכים, וברור שאנחנו מסתכלים. אחרת איך נדע מה המסלולים? תגיד, וזה לא מסוכן? זה מאוד מסוכן. יש מצב עוד יותר מסוכן, שבהם בוחנים ותיקים חונכים בוחנים חדשים. כשהבוחנים החדשים יושבים מקדימה, הם מביטים ממושכות בטאבלט. גם מתקשים לתפעל אותו, וגם לא מכירים את המסלולים. הנה תאונה שהתרחשה בחודש האחרון, והדוח שקובע, הבוחן הביט בטאבלט באותה עת. והנה עוד דוח תאונה, הבוחן היה אמור להיות ערני, להגיב ולבלום. הנה שיחה פנימית של מורה מארגון המורים לזכיין של חברת מלגם, הממונה על הטסטים באזור הצפון. ריבוי תאונות מטורף שלא היה אף פעם. בעולם לא היו תלמידים. תאונות ברמות האלה לא היו, שפוגעות לנו בפרנסה. לנו כמורים אסור לנו להחזיק את הטלפון ביד, לבוחן מותר לו להשתמש בטאבלט בזמן מבחן, שמאלה, תוריד לשני. גירדו את כל החלק האמצעי של האוטובוס, מלפני הגלגל הקדמי עד סוף האוטובוס עשו נזק אחד גדול, שהנזק הזה היה 11,000 שקל. תדליק אורות, שים חגורה. נוסף על כך יש עוד בעיה. לא מספיק שהמחשב גורם לבוחנים לא להסתכל על הכביש וללא מעט תאונות. בעבר, כשבוחן עשה תאונה, היה לו ביטוח, והכל היה מטופל במשרד התחבורה. אבל היום, הכל השתנה. עכשיו תסע לאט, כנס איפה שהאוטובוס הלבן, תעשה חניה אחרי האוטובוס. מה שקרה שאתה בא לתבוע את החברה, שהם צריכים לשלם, כי הבוחן על אחריותם, זה לא הביטוח שלי שצריך לקסות את הנזק, אלא החברה עצמה צריכה לקסות, וכאן מתחילה מסכת הלך ותבוא ותביא ותתן וזה. היה נזק של 20 ומשהו אלף שקל, שחברת מלגם לא מוכנה לשלם אותו. כי? היא טוענת, תתבע אותנו. היא טוענת, אנחנו לא שלמן שלכם. יש לך ביטוח, תפעיל את הביטוח שלי. תפעיל את הביטוח שלך. להפעיל את הביטוח שלי זה גורר אחריו הרבה דברים. זה גורר אחריו תשלום עבור פרמיות, זה גורר השתתפות עצמית, זה גורר העלאה בביטוח הרכב שלי, ואחרי 2-3 תאונות שלא קורות דווקא בטסטים או במקומות אחרים, כבר בכלל לא מעוניינים לבטח אותם. כחלק מההפרטה התחייבו הזכיינים לביטוח, מופיע סעיף ביטוח, אבל כשפונים לזכיינית מלגם אחרי תאונה, זה מה ששומעים. הנושא הזה של התאונות דרכים, היום הייתה עוד תאונה לאיזה מורה. מורה מתקשר, לא מוכנים להעביר לו פרטים. מה עושים? דוח תאונה זה דוח פנימי שלי, למה שאני אעביר לו? דוח פנימי שלנו, הוא לא יקבל בחיים שלו. אבל סליחה, זה האוטו שלו. בחיים הוא יקבל דוחות פנימיים שלי. הוא יקבל פרטי תאונה. אל תצעק עליי. של מי האחריות? האחריות היא של מלגם. לא. נשמה, אני לא עוד סוכנות ביטוח. אני לא אחראי על כלום. אתה לוקח את האוטו שלי, ואתה לא אחראי עליו? לא, אני לעולם לא אגיד לך שאני אחראי. בוא, אני אקח את האוטו שלך ואני אעשה בתאונה. אתה לא תרצה לדעת פרטים. אני מורה להתגר. בסוף המבחן, האוטו הגיע פה להרחבה של הטסטים, ולמעשה הבוחן ביקש מהתלמידה לסיים את המבחן, וכנראה במקרה היא לחצה על דוושת הדלק, והיא פגעה פה בחומה. ביקשתי לקבל פרטים לגבי מה שהיה במהלך המבחן בעצם, במהלך התאונה, ולמעשה נתקלתי באוזניים אטומות מכיוון גם הבוחן וגם חברת מלגם שהיא אחראית פה על המתחם של הטסטים.
כשהזכייניות מצפצפות, כשמשרד התחבורה אינו דואג והשר הממונה עבר למלא מקום במשרד החוץ, כך נראית בפועל הרפורמה שאמורה לשפר את הנהגים במדינת ישראל. מחברת מלגם נמסר לנו בתגובה כי החברה פועלת בהתאם להוראות המכרז והנחיות משרד התחבורה, ובכלל זה גם בעניין הביטוח. בסרט אייזנקוט שישודר מחר בערב כאן אצלנו, מתלווה הבימה יריב מוזר בהפקה של דובר צהל לחודשים האחרונים בכהונתו של הרמטכ"ל היוצא. בין היתר מתייחס שם אייזנקוט לביקורת שנשמעה על נשים בתפקידי לוחמה, מוכנות צבא היבשה למלחמה, סוגיות של מוסר לחימה וגם הטענות לעודף משפטיזציה בצהל. הנה הצצה לסרט בכתבה של קרמל דנגור. בחודשים האחרונים לכהונתו של הרמטכ"ל גדי אייזנקוט, קיבלנו בכאן 11 הזדמנות נדירה לתעד אותו מקרוב. בסרט שהפיק דובר צה"ל וביים יריב מוזר, מתייחס אייזנקוט למחלוקות המרכזיות שפקדו את צה"ל בתקופתו. אנחנו פועלים ממוקד, מקצועי, אנחנו אלימים מדי. אנחנו מוסריים, אנחנו לא מוסריים. אנחנו כצבא פורעים את הצ'ק עבור התושבים הישראלים ביהודה ושומרון, מבחינת לתת להם ביטחון, תחושת ביטחון. לא מספיק. לא מספיק? אני לא יכול להגיד שאנחנו ערכיים מדי. אני אומר את זה גם בימים שיש 1,000 חיילים ששירתו כמוכם, כמוני, כמונו, ואומרים, התנהגנו בצורה לא ערכית. הרמטכ"ל היוצא מגיב בין היתר על ביקורת שנשמעה בצה"ל ומחוצה לו על מוכנות צבא היבשה למלחמה. הרמטכ"ל, רציתי ראשית להגיד לך שאנחנו מוכנים ורוצים להילחם, אבל יש בעיה אחת, אתם לא מפעילים אותנו. לאורך זמן יש כאן דפוס מאוד מאוד בעייתי שמתפתח, ובעיקרו להימנע מהפעלת כוחות היבשה. הדרג הזה של המגדים והמחתים צריך לרקוע ברגליים כדי שיפעילו אותו. אני מבין את המשמעות שיש למפקדים שלא מתנסים בהפעלה לאורך זמן. ביום שישי קראתי מאמר במעריב שבו נכתב שהצבא אף פעם לא היה בשפל מדרגה כזאת כמו שהוא נמצא תחת פיקודך. אני לא טענתי שהכשירות של צה"ל היא 100%. יחד עם זה, אני קבעתי שרמת המוכנות והכשירות של צה"ל היא הטובה ביותר ב-20 שנים האחרונות. כי הרצון שלי שיהיה ביטחון למדינה ולא יחסי ציבור לצה"ל. אייזנקוט דוחה גם את הטענות על היעדר חופש הבעת דעה בתוך הצבא. האם היום הקצינים עדיין יש להם את האומץ לבוא ולהביע את הדעה שלהם, או שחלקם מסתתרים מאחורי דעתו של המפקד? קציני צה"ל הם קצינים ביקורתיים שמביעים את דעתם בכל מקום שאני נתקל בזה. ומהניסיון שלי, אני איבדתי דעה בהרבה מאוד מקרים, גם בתפקידים בכירים, שאמרו לי, תשמע, אתה יכול לשלם מחיר. אני אף פעם לא שקלתי את זה. בתום 4 שנים ועל רקע הביקורת, אייזנקוט מתחרט על דבר אחד. מה הייתי עושה אחרת? יכול להיות שלא השקעתי מספיק באופן אישי בלהסביר את המהלכים שלי החוצה, למרות שזה נאמר. אני באופן אישי, וגם הצבא, במידה מסוימת, שילמנו מחיר על האופן שהמהלכים התפרשו. הסרט המלא מחר אחרי חדשות הערב. עכשיו לחקירת תאונת האוטובוס הקטלנית בכביש 443 לפני שבועיים, תאונה שבה נהרגו רוחמה רוזן ורחל גוטמן ממודיעין עילית, ונפצעו 51 נוסעים. רועי אנוסקי, כתבנו לענייני משטרה, אתה מדווח שהחקירה הזאת לקראת סיום, וגם יש מסקנות. כן, שורה תחתונה, שני נהגים צפויים לעמוד לדין, שניהם נמצאו אחראים לתאונה, זה מה שעולה מהחקירה שהתקיימה במחוז שי, וכבר בימים הקרובים התיק הזה מועבר לפרקליטות. לגבי נהג אחד, נהג טרנזיט שעצר בצד הדרך כדי לסייע בתאונה אחרת, כונן של איחוד הצלה, הוא לפי החקירה ביצע עצירה מסוכנת בצד שמאל של הכביש, באזור עם שוליים צרים מאוד. גם נהג האוטובוס, החקירה מצאה שהוא נהג בחוסר זהירות, לא שמר מרחק סביר, ולכן הוא התנגש בו. לגבי סעיף האישום, כרגע המשטרה מייחסת להם גרימת מוות ברשלנות. לשני הנהגים זה לא השתנה גם בתום החקירה, אבל ההכרעה ספציפית לגבי הסעיף
זה של הפרקליטות, התיק אמור לעבור השבוע. נזכיר, אנחנו פרסמנו כאן לפני שבועיים של נהג האוטובוס, יש 29 הרשעות קודמות, כולל אחת מ-2015, בגין עברה חמורה, עקיפה מסוכנת, חצייה של פס הפרדה רצוף. עד לפני חצי שנה הוא נמצא בשלילה על תנאי בגלל אותו אירוע, בלי שאותה חברה שמעסיקה אותו, חברת קווים, בכלל לא ידעה מזה, והתיק הזה, כשהוא יגיע לבית המשפט, גם העבר התעבורתי צפוי להיות שיקול. תודה רבה, רועי. רחוב מרכזי ביישוב הקטן שער אפרים הפך בחודשים האחרונים לדרך ראשית לאלפי מכוניות, בהן כלי רכב מסחריים רבים המסיעים פועלים. המשטרה איננה מצליחה לטפל במפגע הזה, אף על פי שהיא אחראית לו במידה רבה, ובשעות מסוימות היישוב שער אפרים הופך למקום של סכנת נפשות ממש. שרון עידן, כתבנו לענייני תחבורה, עם הסיפור המתסכל הזה. ברוכים הבאים לשער אפרים, עד לא מזמן יישוב פסטורלי ומנומנם בצפון השרון, ועכשיו גהנום תחבורתי בהתהוות. תסתכלו מה הולך, הפקק הוא עד כביש 6, קילומטרים של פקק, כולם מצפצפים על התמרור, אין כניסה. אני יודע, אבל יש לי עבודה, אני עובד פה ביישוב. אבל אין כניסה. אני 24 שעות עובד פה ביישוב. אבל אין כניסה. אני יודע, אני בוטר. פשוט כמו שדה קרב. יש לנו פה חוק, יש תמרורים, יש קהילה שחיה פה, אבל היעדר אכיפה מוחלט. לא, לא, לא ניתן את חיינו לסכן. לאחרונה החלה תנועה ערה מאוד של רכבים, בעיקר הסעות של פועלים בתוך היישוב. אנחנו סובלים מאוד. אנחנו לא יכולים לצאת ממושב בכלל, מהפקקים, ולא להיכנס. תראו מה הולך פה בתוך היישוב, סמי טריילרים. טרנזיטים. כל היום את רואה בראש? כל הזמן, ככה. ואתם מנסים לעשות משהו בעניין, לפעמים מדברים עם הנהגים, שואלים אותם. מה נשאל? מי יש לך לדבר בכלל? לא, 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 הוא יותר. אין מעבר מפה. אין, לא עוברים מפה יותר. זה כביש של מושב שער אפרים. כל יום אנחנו נהיה פה ונפריע לתנועה. במקום שהם יפריעו לנו, אנחנו נפריע להם. אין מעבר. הילדים שלנו לא הפקר. נוסעים פה מטורפים, זה לא כביש 6 ולא חוצה כביש 6. תאמין לי, צריך לבקש גם מטייבה וגם מקדשי, לדרוש שיעשו כביש במשותף לנו ולכם. לא יכול להיות שיתייחסו אלינו כמו זבל לטייבה, לקלנסוע ולשער אפרים. מדובר ביישוב קטן יחסית, ובמהלך השנה החולפת נחסם הכביש העוקף שנמצא בסמוך ליישוב, בעיקר עקב שיטפונות שהיו בחורף האחרון. אז היה יום אחד שהיה שיטפון, והמשטרה סגרה את הכביש, הווייז באופן אוטומטי כיוון את כל תושבי האזור, שזה 100,000 איש, אלינו למושב, ומאותו רגע, למעשה, כל יום הווייז מכוון אלינו. המשטרה שאמורה לאכוף את העניין, לא ממש פועלת ועסוקה בדברים אחרים. יש פה משטרה, למה המשטרה לא אוכפת את החוק? למה אתם לא מחלקים דוחות טובה? למה? להגיד, תחכו רגע, אנחנו חוצים פה את הכביש. כרגע אתה נושא באחריות הפלילית. אוקיי. חמש דקות יש. אני מפנה אותו. יש חמש דקות לפנות פה לפני שאתה תישא באחריות הפלילית. עשרות רכבים שמסיעים פועלים לעבודה עוברים ביישוב, בכביש הראשי, ליד גני ילדים, גני שעשועים ובתים. בכמה מקרים, רק בנס נמנע אסון. יש פה אמהות שבאות אליי וכל יום מתעוננות, כמעט דרסו לי את הילד, כמעט עלו לי על הילדה. יש לי שלושה ילדים בגילאים בין 11 ל-14, וכל אחד מהם חווה כמעט דריסה, אחד בדרך לתנועה, ביצור עקיפה בצורה מאוד מסוכנת. היא עוברת במעבר חצייה וכמעט דרסו אותה, עוד אחת שיצאה לריצה, ורכב לא ראה אותה, היא עברה במעבר חצייה, כמעט דרסו אותה שוב. אבל כך נדמה, עד שלא יקרה אסון, שנמצא ממש מעבר לפינה, כולם יאשימו את כולם, יעצמו עיניים, והבלגן הזה, שלא לומר הטירוף, יימשך. מהמשטרה נמסר בתגובה שסוגיית התנועה ביישוב מוכרת. אנו דואגים לאכיפה של עבירות תנועה מסכנות חיים ביישוב. סוגיית התשתיות אינה רובצת לפתחנו. פתרון זה לא. כבר תקופה שאנחנו עוקבים כאן אחר סיפורו המרתק והעמית של חסיד אומות העולם היפני צ'יונה סוגיארה, שהציל בניגוד להוראת ממשלתו אלפי יהודים. ההתפתחויות האחרונות בסיפור לא עושות חסד לא עם האיש ולא עם הנצחתו. מתברר שהחורשה שניתה לכבודו בבית שמש נעקרה, ובמקומה הוקמה שכונה חדשה. בנו גילה את זה בדרך לא דרך והגיע עד ישראל לבדוק
איך דבר כזה קורה? כתבנו לירן חוג'יינוף פגש אותו. בפעם האחרונה שנובוקי סוגיארה צעד פה, הוא היה רק בן 38. אז אלה היו גבעות ריקות ליד בית שמש. היום זה בלוק בניינים של מאות תושבים, כבר חלק מהעיר. אם אני מסתכל את התמונה, זה המקום. במקום שבו היום יושבת שכונת קנה בוסם בבית שמש, הייתה לפני 12 שנה חורשה ענקית. חורשת סוגיארה, לזכרו של אביו צ'יאונה סוגיארה. חסיד אומות עולם שזכה לכינוי שינדלר היפני. לא היה כל הדבר כזה. אף מקום בעולם, אני חושב. צ'יאונה סוגיארה לא זכה להגיע לכאן. ב-1985, שהיה בן 85, חולה מאוד, הוא שלח מיפן את בנו לקבוע את שלט ההנצחה בחורשה. אבא שלי אמר לי, פעם שאלתי אותו, כמה עזרתם? כמה נשים היו? היו הרבה, הוא אמר, אבל הוא חשב שאחת או שניים יצליחו לעבור את הדרך. אז אמרתי לו שאני פגשתי 30 או 40 ניצולים, אז הוא לא האמין. צ'יאונה סוגיארה שימש קונסול כללי של יפן בקובנה שבליטא במלחמת העולם השנייה. בתחילת המלחמה ביקשו פליטים יהודים לברוח מהמדינה. ברית המועצות התנתה את יציאתם באשרות מעבר. סוגיארה פעל בניגוד לעמדת הממשל היפנית והנפיק אלפי אשרות מעבר ליהודים. זו הוויזה המקורית שאבא שלך הוציא. כן. משפחתו של עורך הדין דוד שור היא אחת מהמשפחות שסוגיארה אהב הציל. מה שכואב לי זה על הניצולים שהיו איתי, שרצינו שיהיה יער, וזה לא קיים יותר. לפני שבועות אחדים, מכרים יפנים שבאו לישראל ביקשו להגיע לחורשת סוגיארה ולא מצאו דבר. אני שאלתי את דוד, איפה המקום? אף אחד מתברר לא טרח לבוא ולספר למשפחה שהחורשה נהרסה. לא הבנתי עוד בדיוק מה קרה עם הקקל. הם צריכים להסביר. הם גם לא יודעים, אני חושב. או הם מכסים. An Israeli non-profit organization is apologizing for the removal of a memorial to a Japanese diplomat who saved thousands of Jews during World War II. בטוקיו הסיפור הזה תופס כותרות. צוות צילום של סוכנות הידיעות היפנית NHK הגיע השבוע לישראל להתלוות לסוגיארה. Most of the Japanese are thinking that Israelis are really appreciating his effort or how he saved the lots of Jews in Lithuania. But what happened here is totally opposite. מה שכאן נעשה הוא בושה עמוקה מאוד למדינת ישראל, לא רק לקרן קיימת לישראל, וגם ביזיון ופגיעה קשה מאוד בכבוד הלאומי היפני, שכן סוגיארה הוא גיבור לאומי שלהם בהגדרה ובהכרה. אבל משהו אחד אולי יכול לנחם את סוגיארה. התושבים שבתחילה לא היו ממש מקבלי פנים למראה צוותי הצילום והאורחים, שמעו את הסיפור ולא יכלו לעמוד מנגד. אינה, המתגוררת בשכונה, הבינה שזהו בנו של מי שהציל את צבא. הוא הציל אותי. כן. בזכותו אני חיה, ואני גרה פה ליה. אז לא נורא, אין את העץ, אבל יש את הבית שלי. הדבר הבא בעולם הסלולר, הסמארטפונים, מסך מתקפל קצת כמו מה שהיה פעם. היום הציגה וואוי הסינית את המכשיר החדש שלה שתומך בטכנולוגיה, וזה קורה אחרי שבחמישי שעבר הייתה זו הענקית הקוריאנית סמסונג שהציגה את הגאדג'ט שלה. למעשה, אות הפתיחה של המלחמה על הדור הבא של מה שיהיה לכולנו בכיס, על כך בכתבה של שירה הדס נקר, כתבת הטכנולוגיה. תערוכת הסלולר בברצלונה נפתחה בטרנד שכנראה ילווה אותנו כל השנה. טלפון מתקפל. פריצת הדרך הטכנולוגית שמוצגת בגאווה על הבמות היא המסך המתקפל שמאפשר להכפיל את גודל המסך ברגע. וואוי השיקה אחד כזה היום, המייט איקס. And you see the back of this? I can open it. Guess it's the 8-inch. וההמולה סביבו הייתה רבה. ראינו סוף סוף את המכשיר המתקפל. עכשיו הגענו רק שתבינו, אני מראה לכם מאחורי הקלעים, שנגמר היום, כולם הולכים לראות את המכשיר, ולצערנו הרב, אי אפשר לראות המכשירים. רגע, הם שם.
סמסונג הקוריאנית השיגה את החברה הסינית והשיקה את המכשיר המתקפל שלה כבר לפני כמה ימים באירוע השנתי שלה בסן פרנסיסקו, הגלקסי פולד. With the Galaxy Fold, we're creating a new dimension for your phone and your life. We're giving you a device that doesn't just define a new category, it defies category. אבל לא כל הביקורות היו אוהדות. What I don't get is when you take a phone and you make a sandwich out of it. Because back in 2007, for all the cool kids that were around then, that was the best thing that we had on the market next to like the Palm Pre. And then we realized, oh, foldable phones are dumb. Why don't we just touch them straight off the bat? And everybody said, yeah, that's the best idea. רגע לפני שאתם רצים לחנויות לשים ידיכם על המתקפל החדש, קחו בחשבון את המחיר. המכשיר של סמסונג צפוי להימחר בכ-2,000 דולר, 8,000 שקלים לפי היבואנית, וזה של וואוי יימחר ב-2,600 דולרים לפני מיסים. No one in peak smartphone adoption is going to say, you know what? I've been saving up for a while, and instead of feeding my family, I want to fold my phone. בסמסונג אמרו שהם בטוחים כי ימצאו לקוחות שישמחו לשלם את המחיר. This is for a consumer that really wants the best of all worlds. We talked about this being a luxury device, so there is a segment of the industry and a segment of consumers that really want luxury technology. They want technology that is unique. המכשירים האלו הם הסנונית הראשונה של טכנולוגיה חדשה, אבל עם תג מחיר גבוה במיוחד, לא בטוח שהם יתאימו לכל כיס. בטוח שלא. עכשיו להתכון במסעה של החללית הישראלית בראשית, הצוות ההנדסי של עמותת SpaceIL והתעשייה האווירית הודיעו על תימון ראשון מוצלח. כתבתנו שירה הדס נקר מוסרת שהתימון נעשה בשליטה מרחוק במרחק של כמעט 70,000 קילומטרים מכדור הארץ ונמשך כחצי דקה. בינתיים ממשיכה בראשית במסלולה לירח על פי התכנון, והתימון הבא מתוכנן למחר בלילה. תקדים רודף תקדים בסעודיה. אתמול מונתה האישה הראשונה אי פעם לתפקיד שגרירת הממלכה, ולא סתם שגרירה, בוושינגטון, לא פחות. מדובר בנסיכה רימה בינט בנדר, שכבר נודע בממלכה שמרנית בתפיסה שלה בעד קידום נשים לתפקיד המפתח. היא עצמה גרושה ויזמית. וכל זה על רקע המצב הדיפלומטי הקשה של סעודיה, בעקבות פרשת חשוקג'י והאפשרות שבסופו של דבר מדובר בספין מתוחכם. הדיווח של כתבנו לענייני ערבים, רועי קייס. الأميرة ريما بنت بندر بن سلطان Thank you and thank you for joining with us. אין זה סוד שהנסיכה רימה בינט בנדר היא אחת הנשים הפעלתניות והבולטות בממלכה השמרנית, אבל אמש האמירה הזאת קיבלה גושפנקה רשמית. سفيرة لخادم الحرمين الشريفين لدى الولايات المتحدة الأمريكية بمرتبة وزير. הנסיכה רימה, גרושה בת 44, הפכה אתמול לאישה הראשונה בתולדות הממלכה, המתמנה לשגרירה, עוד באחד המקומות החשובים ביותר לדיפלומטיה הסעודית, וושינגטון. والحروب على المملكة العربية السعودية في واشنطن الآن كبيرة والتحديات كبيرة فوجود الأميرة ريما تكون وجهة للمملكة العربية السعودية עד כה היא עסקה ביוזמות חברתיות והייתה הממונה על ספורט הנשים בממלכה. الأميرة ريما بنت بندر وكيل الرئيس العام لهيئة الرياضة في وسط مدرج العائلات في الدور الخامس بين الجماهير. לתפקיד הזה מונתה לפני 3 שנים ברוח חזונו של יורש העצר מוחמד בן סלמן, שכולל את שילובה של האישה בתחומים שבעבר היו בעבורה טאבו. We're talking about a dream that today is actually a reality. You can find innovation in my country. You can find job opportunities in sectors that previously honestly weren't even available for young men, let alone for young women. אבל גם הנסיכה יודעת שאומנם האישה הסעודית יכולה כיום לנהוג, לעבוד וללכת למשחקי כדורגל, אך זה לא מספיק. I would like to see changes in guardianship. The last bastion of guardianship is travel and marriage. המינוי היוקרתי שלה, שנחשב לעוד צעד בקידומה של האישה הסעודית, התקבל בברכה בסעודיה ומחוצה לה. תסתחק סמו לאמירה רימה הזה למנصب. נעתקד אנה, יעני, מקסב للعمل الدبلوماسي. נתמנה לה التوفيق ان شاء الله. היא תחליף את הבן של המלך, חאלד בן סלמן, שקודם לתפקיד סגן שר ההגנה הסעודי, בזמן שאחיו יורש העצר, מוחמד בן סלמן, הוא שר ההגנה בעצמו.
לא מן הנמנע שבעבור השגריר היוצא מדובר בתחנת ביניים לפני הפיכתו ליורש העצר השני, על רקע הביקורת נגד אחיו מוחמד בן סלמן, שמואשם בפרשת חיסולו של העיתונאי ג'מאל חשוקג'י. إن لم يكن ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان على علم بما جرى فمن الذي يعلم؟ הפרשה הזאת פגעה קשות בתדמיתה של סעודיה במערב, והיא ככל הנראה אחת הסיבות לחילופי האישים בניסיון למזער נזקים ולשפר את המוניטין בוושינגטון. לحظة تاريخية وأنا ما أدري شو حلم قديش أنا سعيدة أني أكون موجودة مع ولدي اليوم نتفرج على فيلم في المملكة العربية السعودية. لو بتوخ شزي يسبيك لتكن الترشم، אבל بعبور האישה הסעודית מדובר בעוד צעד שנותן תקווה שבזמן כלשהו היא תתקרב לשוויון זכויות עם הגבר. עכשיו התחזית עם שרון וקסלר. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרו. שלום לכם וערב טוב. אנחנו מתחילים להרגיש את סופו של החורף. מערכת שבכלל לא אופיינית לחורף, אלא לעונת מעבר מגיעה אלינו, והיא גורמת לנו לשני דברים. אחד, עלייה ניכרת בטמפרטורות. כבר היום הרגשנו עלייה בטמפרטורות. מחר יהיה ממש חם. בנוסף לזה, רוחות מזרחיות ערות בהרים, גם הלילה, גם אחר בשעות הבוקר, אבל רק בשעות הבוקר. אז תראו את הטמפרטורות הלילה, גם הטמפרטורות הלילה גבוהות יחסית למה שהיה לנו בשבועות האחרונים, בהרים 9 עד 10 מעלות לאורך מישור החוף, 11 עד 12, 11 בצפון הנגב, 15 מעלות באילת, שמיים בהירים לחלוטין, גם הלילה, גם אחר, אולי פה ושם קצת עננים גבוהים, אבל התחושה היא שבהיר. הנה מה שצפו לנו למחר, תראו עד כמה חם, בהרים 17 עד 21 מעלות לאורך מישור החוף, 22 מעלות לאורך מישור החוף הצפוני, אבל בתל אביב מחר 27 מעלות, 28 בצפון הנגב, 28 מעלות באילת, זה ממש חם. אבל זה לא יישאר לאורך זמן, כי תראו מה קורה בימים הקרובים. זה מה שיש לנו מחר, 21 מעלות בירושלים, שלישי. כבר ירידה ניכרת בטמפרטורות, זה היום של השינוי. במהלך היום התרבו העננים, הרוחות התחזקו, יכול להיות אביך בעיקר באזורים הדרומיים. רביעי, חמישי, אנחנו כבר נכנסים ליומיים של ממטרים, טמפרטורות נמוכות מהרגיל, שלג בחרמון, חשש מפני שיטפונות בנחלי הדרום והמזרח ביום חמישי, וביום שישי זה כמעט, כמעט מסתיים. עד כאן, וערב טוב. התחזית בחסות. מקהלת הצבא האדום המקורית על שם אלכסנדרו מגיעה להופעות בישראל. דעה לך את הגבעתרון. סיימנו המהדורה המלאה שלנו, והכתבות המומלצות מחכות לכם בכל זמן שתרצו ביוטיוב של כאן חדשות, וגם באתר ובאפליקציית כאן. להתכונים יקבו אחר כאן חדשות בטוויטר. בעשר וחצי תהיה כאן רומי נוימרק עם חדשות הלילה, אבל קודם פרק בסדרה פמטה. להתראות. ביי ביי.